בוקר טוב כולם. בוקר טוב. אמא את החלון פותחת. בוקר טוב לשמש הזורחת. בוקר טוב לקרית ולשמיכה. בוקר טוב למברשת ולמשחה. בוקר טוב לחולצה ולמכנסיים. בוקר טוב לזוג נעליים. בוקר טוב לשוקו ולחביתה. בוקר טוב ללחמניה המתוקה. בוקר טוב לתיק האוכל הצהוב. בוקר טוב לכל האנשים ברחוב. בוקר טוב לפרח ולעץ. בוקר טוב לטל המנצנץ. בוקר טוב לכלב לב ולחתול מיהו. בוקר טוב לחיפושית ולשבלול. בוקר טוב לארגז החול ולקוביות. בוקר טוב למגלשה ולנדנדות. בוקר טוב לכל הילדים בגן. בוקר טוב, הנני כאן. הסוף.